הגננת טובה. בוקר טוב, בוקר טוב, גם ש... טוב. אני אשמח מאוד. בוקר טוב, בוקר טוב לגן שיבולים, בוקר טוב לכל הילדים. מדבר הנשיא רובי, רובי מירושלים. כמה אני מאחל לכם יום שקט ונעים, עם משחקים, עם סיפורים, עם הגננת הנפלאה, עם כל הצעצועים שיש לכם, וגם הלימודים שאתם לומדים. ואני ממתין לכם, למתין לכם שתבואו לירושלים לבקר אותנו בבית הנשיא. שיהיה לכם בוקר נפלא, ילדים. בוקר טוב. אוי, זה יהיה נהדר לראות אתכם. נחמה ואני נחכה לכם ונצפה לכם. תודה רבה ילדים, שיהיה בוקר טוב, בוקר טוב ושקט. אנחנו נהדר, נהדר, בתיאבון לכולם, להתראות, להתראות.